טוב חברים, היום אנחנו בסרטון חדש, פרק שני. תודה על התמיכה האחרונה, תודה על שתי הלייקים ועל הסרטון הקודם שהיה לנו. הנה המפה שאנחנו ראינו בה, ובאמת תודה על התמיכה האחרונה. זה הגיע ל-120 צופים, ואני חשבתי שזה בכלל יגיע בערך, אני חשבתי שזה יגיע רק ל-70 צופים, 80. תודה על התמיכה הזאת, זה באמת עזר לי. ואני מקווה שתמשיכו לעשות ככה חברים, תביאו את הסרטון הזה לכל החברים שלכם שאוהבים לשחק בלגו ולראות סרטוני לגו. יאללה בואו נתחיל. טוב הנה תזמין אותי ואת חבר שלי. היום אני הולך להיות עם חבר שלי בסרטון חברים, פרק שני. היום העיקר של הפרק הזה זה להגיע ל-150 צופים וזהו. טוב חברים, אתם רואים הנה בעצם זה המפה. איפה חבר שלי? טוב חברים, הנה חבר שלי. יאללה חברים, בואו נתחיל בסרטון. ושאלו אחריי. בוא. אוקיי. טוב, בוא רגע. נו, כבר שיבואו. יאללה. יאללה, בואו נלך על ההר. בואו נלך. היום אנחנו הולכים בעצם לשדרג את הקראפטינג גרידל. לא, בעצם בפרק הבא מצליח בשביל קראפט. טוב חברים, בפרק השלישי אנחנו הולכים לצאת למדבר, ובפרק שלנו אנחנו הולכים לחפש מנהרות ולמצוא בהם מלא נשקים ומלא לוט. יאללה, שיבוא אחריי. וואלה, למה הוא לא בא אחריי? יו חברים, מה קרה לה היום? למה אני צריך לעשות את זה? שיבוא כבר. בוא כבר. יאללה. מה הוא עושה? מה זה רגעים? בוא. טוב יאללה חברים. טוב בקיצור אני אלך למנהרה לבד, לא יודע מה קרה לו. שיעשה מה שהוא רוצה. יאללה חייבים למצוא מנהרה. ואני אזכיר לכם, המטרה של הפרק הזה זה להגיע ל-150 צופים, וזהו, יש פרק שלישי חברים. מה מדבר? חברים, אשכרה המדבר. לא מאמין לכם חברים, מה זה? המדבר. שוב חברים, טוב בואו ננסה לשדרג את הקראפטינג גרידל היום חברים, בואו נעשה. תערוך טוב. בוא, שחבר שלי יבוא. יאללה. וואו חברים, אשכרה המדבר. יואו חברים, אני לא יודע אם בפרק הזה נספיק לשדרג את הקראפטינג גרידל, אבל מה? איזה פוקס. יואו חברים, אני פשוט לוקח את הדבר הזה ושמעתי שאפשר לפוצץ את זה עם דינמיט, נכון? אפשר לקחת את הדבר הזה ולחפש את זה, שכבר חבל שיבואו. מה הוא עושה?
לא עדיף לי להתעסק עם הבוס. יואו חברים, לא, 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 שזה לא יתפוצץ. יואו חברים, מה זה חברים? שקרה מדבר. לא מאמין לכם חברים, לא מאמין לכם, באמת לא מאמין. טוב חברים. אני חייב למצוא קקטוסים. כאילו אני רואה כאן קקטוסים, אבל שמעתי שצריך קצת קקטוסים קטנים, לא גדולים. מה? נו באמת. בואו חברים, אשכרה מדבר, אשכרה מדבר. נו באמת. להרוג אותם. מה? יואו חברים. אני בפאפו, אני פוחד לרדת. זאב, בוא תציל אותי. הנה חברים, הזאב אשכרה בא להציל אותי. וואו, איזה קרב. מה זאב רוצה ממני? לא רואה. יופי. מצוין. חברים, מצוין. פושטו. יופי. תודה רבה. אוקיי, השגנו כבר 4 כאלה, זה כבר טוב. וואלה חברים, אני לא ידעתי שאני אמצא את המדבר, באמת, אני לא ידעתי את זה. לא ידעתי שהמדבר אמרנו לי. זהב. איזה באסה, נראה לי שאני לא יכול להרוס את הזהב. זה אפשר להרוס. וואט? יו חברים, לברוח. אוי שיט חברים. וואו. עלי החברים. טוב, בואו נצא מהמדבר. עכשיו בפרק הבא אנחנו נלך למדבר חברים. הפרק של היום אנחנו הולכים למצוא מנהרה ולהיות בתוכה. יואו, זה מעצבן. יכול להיות שיש להם לא טוב. יאללה, בוא תהרוג אותם. בוא תהרוג, לברוח. בוא אתה תהרוג, אני מבורח. ביי. נו כבר, תהרוג אותם. יופי, טוב. מה, הם הרגו אותו? על הפאק. אבל החברים השפילו אותו. יואו חברים, אני צריך עזרה. שבוץ לי כבר תרנגול להרוג אותם. יאללה חברים, חייב לברוח. דינמיט, בוא ניקח את זה. אני צריך את זה. עכשיו יכול לפוצץ קקטוס. בוא ננסה. בוא נפוצץ את אלה. מהר. לא מאמין לכם חברים, לא מאמין לכם. יואו, לא מאמין לכם, איזה פס. בוא תתקוף. היי, איפה הבוט? רגע, הוא הרגע השתגע. טוב חברים, אין לי בוט. טוב, חכה. נראה אותם הורגים את הבוס. טוב, אני בורח מכאן, אני כבר... זה אנחנו הבטחנו שנמצא מנהרה. יואו, איזה בוט חדש יש לי. הנה. טוב, חברים, נראה לי שהיום נגמר לשבר את הקרפטים באלה. אח. פגע בי יותר מדי. אני יודע מה לעבוד עליו. בוא. נו כבר תתגלל.
קקטוסים. צריך רק את הבקבוק דינמיט הזה. בוא נראה מה נצטרך בשביל דינמיט כזה. איזה באסה. טוב, יאללה, בואו נחזור. איך אבל שלי מצא מנהרה אשכרה. בואו נלך למנהרה הזאת. תודה, תודה. היי, איפה הלפיד שלי? טוב, יאללה, בואו נצא מהמדבר. תודה על כל מה שהמדבר לי. אבל בפרק הבא אתם תראו את הקרפטינג שלי כבר משודרג. ובפרק הבא אנחנו עדיין נצא... לא. בפרק הבא נשדרג את הקרפטינג איתכם ואתם תראו שאני משדרג אותו. יאללה, בואו נעוף מהמדבר. אני פוחד כבר בזה. אוקיי. ואם אני מזכיר לכם, המטרה של הפרק הזה זה 150 צופים. יאללה. חברים, שכחתי להגיד לכם שאם ראיתם שדרגתי את הקרפטינג ועשיתי כמה שדרוגים ואני אראה לכם עכשיו את הבת שלי ונמשיך לבת שלי. אנחנו חברים כל כך הרבה זאבים בלילה. יאללה חברים. איזה זאב חפת. חברים, תרשמו בתגובות אם אתם גם שונאים זאבים. טוב, הנה נראה לי שאני מתחיל לראות את חבר שלי. עכשיו אני יותר מהר. חברים, אני רוצה להראות לכם טריק שראיתי והוא באמת עובד. מה, זה לא עובד? הטריק הזה לא עובד. טוב חברים, לא משנה. בוא נקנה לעצמי 3 לפידים. טוב, בוא נראה מה צריך. 10 קרשים ו20 אבנים. 20 אבנים נראה לי יש לי בתיבה. אוקיי, ו10 קרשים. עשר קרשים עכשיו. בואו נכין. מה יהיה לנו בשלב הבא? יהיה לנו גדר. גדר זה דווקא לא רע בכלל. מעניין נבות. יאללה. טוב, חברים, בינתיים בואו נצא למאה. לא.
הנה, חבר שלי הצליח להשיג עץ ירוק. רגע, לא, הוא לא הצליח, לא יודע, מישהו. אבל אין עץ ירוק, אפילו בתיבה. בטח יש לו כמה עץ ירוק. מה נשים בתיבה שאני צריך? נגן. יאללה, עוד אחד. 3, 2, 1. אוקיי. בואו נראה מה יצא לנו חדש. כף. וחרב. טוב חברים, מהמנהרה שמעתי שמשיגים את כל העץ הלבן, אז יאללה, בואו נלך למערב. למה אנחנו מחכים? יאללה. חברים, במערה אני יודע שיש מלא אנשים שלא יודעים איך להשיג עץ ירוק, ואומרים איך אני משיג. ומלא אנשים מנועים, או שואלים בתגובות איך להשיג עץ ירוק, והם לא יודעים. אז הנה, עכשיו אני יכול להראות לכם, אתם צריכים גרזן ירוק. לוקחים גרזן ירוק, נכנסים למערה. אפשר לעשות את זה רק במערה. או יש כאן תיבה. חבר שלי ירוק. אז אתם רואים עצים כאלה, אתם פשוט תופסים אותם, אבל חייבים גרזן ירוק. אתם לא יכולים עם גרזן ילדים. והנה, פשוט קיבלתי עץ ירוק, אתם רואים? פשוט מטורף. והאבנים האלה שאי אפשר להרוס עם פיקקס, צריך פיקקס ירוק. למה הוא מנסה לקחת לי? לא. טוב, נראה לי שהוא לא... אוקיי. יואו, חברים, יש לי כל כך הרבה, יש לי כבר 30 כמעט, שיש 22. יאללה חברים. יאללה, בואו נחזור מהמערה. פיקקס ירוק, ונראה לי שנגמור את הסרטון להיום. אז את הפיקקס הזה אני באמת לא צריך. יאללה. טוב חברים, אני מזכיר לכם, המטרה של הסרטון הזה הוא להגיע ל-150 צופים, ואז אני אעשה לכם פרק שלישי. ולמה צריך בשביל שתק? זה לא בעיה. הנה מספיק אבנים. עצים יש לי. יש לי הרבה עצים. עכשיו אני יכול גם להכין דינמיט למדבר. טוב, קניתי פיקקס חברים. טוב חברים, זה היה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם, שהסרטון הזה יגיע
ל-150 צופים ואני אעשה עוד פרק 3. ביי, מקווה שנהנתם.